מה קורה אנשים? כאן שחר, ברוכים הבאים לעוד סרטון חדש. היום אנחנו בשרת שקוראים לו פנאטיק CMC, ופה אנחנו באבטר. אם אתם רוצים פרקי סורווייבל תכתבו לי, אבל זה לא חשוב. אנחנו באבטר סוג אש, רואים? נועם דבר. נועם, אתה יכול להוריד. היום אנחנו נלמד כל מיני קומבואים. קומבואים זה כמו, אם אתם ראיתם את הסדרה אבטראנג, אז ואתם רואים שבפרקים 1-2 לפני האחרונים, או אפילו 1, צוקו עשה איזשהו מין מערבולת אש לכל הכיוונים. הנה, מה שנועם עשה רגע. אנחנו נסביר איך לעשות את כל הדברים האלה, וכל מיני דברים מטורפים של סוג אש, ואז נילחם קצת, אחד נגד השני, ונגד שחקנים רנדומלי בשרת. יש כאן טון שחקנים כפי שאתם רואים. אז אוקיי, נועם, נתחיל. קומבו ראשון. אתם יכולים להיכנס לקומפס. מה שאני צריכה לעשות זה לכתוב את ה-IP שיהיה בדסקריפשן, בסדר? או מקסימום לא, אני עכשיו אראה לכם אותו, הנה. בואו, הנה. זה ה-IP, תעצרו את הסרטון ואתם יכולים להיכנס. אחרי שאתם נכנסים יש לכם את הקומפס, ובקומפס אתם בוחרים בנדינג, שזה התמונה של אבטראנג, ואתם נכנסים, בסדר? וזה יכתוב לכולם שאתה שחקן חדש בשרת, ואז אתה עושה סלש גיא, כאילו אתה בוחר אלמנט, סלש גיא, ויש לך את הקומפס הזה עם כל המהלכים. איזה סוג שבחר? פעם הבאה נדבר על סוג אדמה. סוג אדמה זה די טוב כי יש גם סוג חול, סוג מתכת וסוג לava, שזה 4 יכולות באלמנט אחד, שאני חושב שזה די מגניב. אז אם אתם רוצים, אני אעשה את זה. אין לייקים, לא צריך מטרת לייקים, כי אנחנו רק מתחילים. אז אוקיי, אז קומבו זה מה שאמרתי כמו צוקו שהוא עשה את זה. אז בואו נתחיל. הקומבו הראשון שאנחנו רוצים לעשות זה פייר קיק. בקומבו כאן אתם לוקחים את המהלך פייר בלאסט, ואתם לוקחים את המהלכים פייר בלאסט, כי זה מה שכתוב שם. אז הנה, פייר בלאסט, כבר לי יש כאן פייר בלאסט. אז בואו נראה איך עושים את זה. אתם באים לכאן, פייר קיק. נועם, בוא, צריך הדגמה, תעשה לי מרי טיפי. נועם, תעשה לי מרי טיפי. בינתיים אני עושה לי קצת אימונים, גם את זה אני אלמד אתכם. נועם, הנה, קדימה, תראו, לחיצה, שיפט, לחיצה. זה עם הדבר הזה, פייר בלאסט. כמו שאמרתי, אתם יכולים לבדוק את זה כשאתם לוחצים כאן, ואז את הדברים וזה. אני סוג אבטר, אז יש לי את כל האלמנטים, אבל לא לדאוג אם לכם זה לא מופיע ככה. אתם לא אמור להופיע לכם. פייר ספין זה מהלך יותר קשה, זה מה שצוקו עשה, ונועם עשה. אתם עושים 2 פעמים פייר בלאסט, ואז אתם עושים לחיצה כזאת, ושיפט. זה מסובך יותר, אז תצטרכו ללמוד את זה כשתיכנסו לשרת. אני מציע לכם לחפש מורה, או אם אתם רוצים אותי, השם שלי זה גרינספון 153. נועם די. אז דבר הבא שאנחנו עומדים ללמוד זה פייר וויל. זה די קל. אין לי את המהלכים, אז אני אשים לכם. דחוף. תראו, אתם עושים את המהלך שנקרא פייר שילד ופייר בלייז, ואז אתם עושים שיפט לרצפה, מסתכלים לשמאלה, מעבירים לבלייז ומבטלים שיפט. זה לא תמיד עובד ככה, בום. אותו דבר כמו זה, שזה אפשר לעשות כרגיל בלי לעשות כלום. רואים? אני שם לוחץ. קומבו הבא, אני יודע את כל הקומבואים האלה, אבל בשבילכם אני אעשה את זה. ג'ט בלאסט. מה שזה עושה זה כשאתה עושה את הדבר שהרגע מחקתי, ג'ט זה בפייר, זה עושה שאתה יכול לעוף עם סוג אש. זה מגניב בטירוף. זה לא ממש מעניין, אבל אם אתם רוצים, טוב, אם אתם רוצים אני אעשה את זה בפרק הבא של כשפות אדמה. אני אעשה אותם אחרי הפרק הזה. אז נעבור לדבר הזה, כי זה לא כל כך חשוב. ושניהם, הנה, זה משגר וזה עושה אש כשאתה עושה את זה.
זה מהלך יותר מסובך. אתם שמים את המהלך שנקרא פייר ברסט, שאם אתם עושים איתו שיפט ארוך, בום, אבל זה לא קשור. אתם עושים את המהלך הזה, הנה, כתוב לכם כאן. אתם עושים לחיצה ארוכה של שיפט, לחיצה עם זה, להפוך, לשים שילד זה, ולשים. את זה אני לא מצפה שתלמדו ביום אחד. אז נועם, אתה מוכן לשלב הבא? לשלב שיותר מעניין, כי אתה סתם חיכית 30 יום בלי לעשות כלום. אני צודק? אז יאללה, תעשה לי מרי טיפי ונתחיל להרוג שחקנים. איפה אתה בכלל? הנה אתה. טוב, יאללה. תסתכלו על הרשימה ותגידו, תעצרו את הסרטון, תגידו לי לסרטון הבא, אם אתם צופים בסרטון הזה, מי אתם רוצים שאני אהרוג בסרטון הבא עם נועם, או לבד, תגידו לי. תכתבו לי בתגובות. התגובה שתקבל הכי הרבה לייקים, אני אהרוג את השחקן הזה אם הוא יהיה בשרת. אם לא, אז נעשה את המקום שני, אם לא, נעשה את המקום שלישי. אם לא, נעשה את זה ככה והלאה. בסדר? עשו לי מטל קליפס, אחי. לא! שממנים האלה שמזמנים עליך שילד. סורי לכולם, לכל זה. ואל תחזור. עכשיו אני אלמד אתכם מהלכים רגילים. תסתכלו. בום. זה, כמו שאמרתי, שיפט ארוך. זה לחיצה ארוכה וזה עושה מגן כזה. לחיצה, אתה יכול לעוף. אם אתה חייב להצמד לאדמה כשזה הולך להיגמר לך או כשזה ינעט. אחרת אתה תמות מנפילה, אני לא, כי אני סוג אבטר. זה, אתה פשוט מחכה 4 שניות אחרי שאתה עושה את זה, ואז אתה יכול לראות 4 טילים כאלה ככה, ולכוון אותם. סתם דברים לא מעניינים ולא שימושיים. או ברק. כמו ש... נועם, נראה להם איך לשלוט בברק, או שאתה אומר שנשאיר את זה לפרקים הבאים? אוקיי, שים לייטינג. זה הברק, כתוב לכם כאן בצ'אט, ב9, כי לי זה ככה. אז אם עכשיו נועם יעשה, אם עכשיו אני אעשה ברק על נועם, זה יוריד לו הרבה HP. כמו שדוד של צוקו לימד אותו איך לשלוט בברק, וצוקו לא הצליח, אבל אחרי זה הוא הצליח נגד אבא שלו, סיפור ארוך כזה. אז הנה, אם עכשיו נועם יראה עליי את הברק שלו, נועם תראה עליי את הברק שלך, זה לא הזיז לי, אבל אם אני אראה עליו את שלי, זה כן יזיז לו. זה כמו מגן כזה, אבל זה גם מוריד יותר HP. אז נועם, אתה מוכן? אל תגידו לי אם אין לכם את זה. כל מי שרוצה לראות אותי בלתי נראה, אני אעשה את זה. תראו. אני יכול להפוך לספקטייטור רק מקומבו. מה? טוב חברים, קיבלתי אינטרנט. נעשה ג'וין. וזה העיף לי אותי נועם. נועם, למה אתה מדבר? עושה לו מרי טיפי. מי הצטרף? נועם. הכל בסדר עכשיו. תדבר ותגיד לי אם הכל בסדר עכשיו. יאללה. אני ספקטייטור. לא משנה. לא. בום, מה אמרתי לכם? תסתכלו, גרין ספאונר ספקטייטור. נועם, למה אתה לא מדבר? טוב, עד שנועם יחזור מההפקיות שלו. אוקיי.
בינתיים בוא נהרוג שחקנים. חזרת נועם? אני מתחיל להרוג פה שחקנים. בואנה. הנה, אחד הדברים שלמדנו. תראו איך אני עושה עליו את אחד הדברים שלמדנו. בום בום בום. אם אין לכם את זה, זה לא אשמתי. תצטרכו לקנות את זה, כמו שאני קניתי. היי. נועם, תעזור לי להרוג אותו. אני לא מאמין, השחקן הכי גרוע בשרת. איך אני לא הצלחתי לעשות את זה? יש לי גם טקסטורה השרת הזה. יאללה, GG, אחד מת. מה נראה לכם שאתם עושים? רגע, אני מטפל פה במשהו. אוקיי, חזרתי. נו, תודה רבה בן אדם. אם יש מצב אני מתקשר אליך דרך הוואטסאפ. טוב, לא משנה. זה לא יעזור, נראה לי. אני רגע בודק לנו משהו. אהבתי את הרעיון שלך. אני מצטער אם אני לא עורך דברים, אני חייב לעשות עריכה, אז אני אחתוך את כל הקטעים הלא טובים. טוב, כנראה גם את זה אני אחתוך, נועם. לא משנה. אם אתם רוצים דברים מצחיקים, תגידו לי, אני אשמח. מי אתה חושב שאתה? מי אתה חושב שאתה? מי אתה חושב שאתה? מי אתה חושב שאתה? אוויר, אדמה, אש, מים, כל היכולות ביחד, מת. וואי, דפקתי לו לבחור נוק שלכם. הנה, ראיתם? הוא קשף לאבא. אני לא מאמין שרדס תוקף אותי. למה רדס? אני אשמח אם אני אוכל לעשות את השפוט בתוך המים. טוב, אז יש לנו היום סרטון קצר מאוד, רק רציתי להראות לכם כל מיני דברים מגניבים שלמדתי. אז אני יוצא מהסרטון, אז אנחנו נסיים את זה כאן, האינטרו הכי גרוע שלי בחיים. בסדר? אחרי שאני ארוג את הבחורצ'יק הפיצי הזה, החמוד. תמות, פיצי חמוד. GG. תראו את זה. רגע. עשיתי. שניות. אוקיי, אז כאן אנחנו נסיים את הסרטון הזה. אני הייתי גרין ספאונר, ויאללה ביי.